באידרא רבא של רבי שמעון בר חגרא, באידרא רבא הוא בעשרת חבריו בעזרת השם בדבריו שנזכה בסוף רבי שמעון בר חגרא לעזור לנו כל בני ישראל ושאנחנו תבינו תבוא לרוחה לראות בני שחצים קרוב נגאל את כל החטופים בעזרת השם נזכרתם כל אחד לפדה את עם ישראל לכל זרועותיו נזכה לברכה ולהצלחה אנחנו לזרענו לזרע זרענו בזכות רבי שמעון בר חגרא לעזור לנו שנזכה לראות בשפע ברכה והצלחה לכל עם ישראל ובכלל הקדוש ברוך הוא יברך כל חיילי עם ישראל. את כל האברכים, את כל בחורי ישיבות. לעזור, זכות הגדולה של רבי שמעון וחבריו יעמדו לנו, לכל עם ישראל, בקרוב בעזרת השם כל הרווקים יזכו להקים בתים נאמן בישראל. ובכלל הקדוש ברוך הוא יברך את מתנאל יצחק בן יעל חיה, שיזכה לזיווג הגון בעזרת השם, השטר, עגלה, בשנה הזאת כבר מחזור דורות. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, בזכות רבי שמעון בר חגרא וחבריו, לברך את בואי בן אקדש שם טוב, בן אקדש פלורה, בן אקדש שיזכו לזיווגים הגונים. מי שזקוק לזיווג, אתה מכיר אחד שזקוק לזיווג? מישהו זקוק לזיווג? ברכה בת אסנת. ברכה? בת אסנת. יהי רצון שיזכה עוד השנה בת אסנת להקים בית נאמן בישראל. תזכה. יהי רצון שיזכה בקרוב להקים בית. שמעון, יצחק בן, יהי רצון שיזכה להקים בית נאמן בישראל בקרוב, בזכות רבי שמעון בר חגרא. נזכר בקטע קטן, זקנה עירו, אילן יומין קדמאים, יומין עתיקים, דחולה שער מקומות המוסף שבת. הוא אומר עוד, ועם כל דה, אף על גב דקולה ידעין דינה, לעיליו, בגין דבית דינה דאימה, ואבא קרבין עינון ישראל, ואחדים בהו בכל קריב לה, דאין דינה קרובין ופסול לדינה. בקדמיתה מה כתיב, אל זקני עירו, ואל שאר מקומו, וכיוון דחמה קודשה ברכו דאינון קרבים, נהיה צדיק דינה משער מקומו, מה כתיב בתרי, ואמרו אל זקני עירו לחוד ואל שאר מקומו לה כתיב, אל זקני עירו, בינינו זה ודאי, ולה נשאר יהי רצון לקבל שהוא מצלח רפואה שלמה, למור אבי בנימין בן סולטנה, לכן אמרתי מיד כדס בפוחה, ואתם מעלם כל גזירות קשות ורעות, תזכו לראות בשמחת ביניהם, נכדיהם ונינם לעתידים בעזרת השם ברוך ויס עוד ינבון בשיבה דשנים ורעננים יהיו אמן. כל יברך את יעל בת ימנע הקדוש ברוך הוא יתמלא עליה רחמים שלמים יזכה לאורה ולשמחה ולבנים ובני בנים שתהיה בעזרת השם נחת מכל יוצא חלציה פרנסה ברווח ולא בצמצום בהיתר ובאיסור רפואה וחיים אמן. דוד חי בן יעל אימא שיזכה בדוסים לרפואה שלמה, רפואת הנפש ובזכות האידרא רבא, שיזכה לעשות תמיד קידוש הרבה, תמיד לעשות רצון השם ולהיות מוצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. ונוח מצא חן בעיני אדוני, ונוח מצא חן בעיני אדוני, ונוח מצא חן בעיני אדוני, כי נמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם, וכן ברך הצלם. חכם, סבולון בן שושנה. שושנה, יפרח כשושנה, אמן כן יהיה רצון. אמן, ברוך תהיה. סגורים סופי.